היום תחליט הממשלה על סימון קו התיחום הכלכלי של ישראל בים התיכון. קו התיחום הזה תוחם את אזור הזכויות הכלכליות של המדינה, לרבות הזכות לניצול משאבי הטבע בים. האזור שאנחנו דנים בו גובל בצפון עם לבנון וקפריסין. והתוואי אותו הציגה לבנון באום נמצא במרחק משמעותי מדרום לקו הישראלי המוצע. הוא סותר גם את הקו שישראל סיכמה בזמנו עם קפריסין, ומה שמשמעותי יותר בעיניי, הוא סותר את הקו שלבנון עצמה סיכמה עם קפריסין ב-2007. המטרה שלנו היא לקבוע את עמדת ישראל באשר לקו הגבול הימי, בהתאם לעקרונות דיני הים הבינלאומיים.